מעצבים, לפני שאתם בעלי מקצוע, ביום שהחלטתם לפתוח תיק במס הכנסה, זה היום שאתם הפכתם להיות בעלי עסקים. אם אתם תדעו לדבר ללקוח את השפה של המכירה, הלקוח לא מתווכח איתכם על המחיר. 80% מהעסק שלך זה לא עיצוב פנים, זה השיווק, מכירות והמיתוג של העסק שלך. אני תוך כדי הקורס למדתי לסגור עסקה, והעסקאות שלי ככה קורות עכשיו. אני רוצה לבשר לכם את הבשורות הטובות. האוויר לא עומד, יש מלא כסף בחוץ, יש הרבה לקוחות שצריכים רק אתכם, הם רק צריכים את נקודת המפגש. רוב האנשים לא מאמינים בעצמם, ואני אומרת אין דבר כזה. אנחנו יודעים לגרום לאנשים להאמין בעצמם, כל אחד יש פה משהו טוב בתוך עצמו. הקורס הזה נתן לי יותר ביטחון עצמי, להבין שיש ערך למה שאני עושה, וזה ערך ששווה כסף. וזה מניב מיידית לקוחות, לידים, התעניינות, או בשורה התחתונה, צ'קים. הקורס מאוד תרם לי להיפתח לעניין הזה של כל המדיות החברתיות, מה שקודם היה לי מאוד קשה לעשות. אני לא באה למכור לכם שום דבר. אני רוצה את ההצלחה שלכם. אז אני כן מאמינה במצוינות. אין בינוניות, אין דבר כזה להישאר במקום. לא לפחד, זה חוזר ובענק. עם אותה יכולת מקצועית שלכם, עם אותו כישרון שלכם ואותו קסם שלכם, אתם במקום עסקי חדש. תודה.